תבואי באופן מתוכנן, נשאיר הכל ליד המקרה. כן, זה יכול להתרחש בכל מצב, כי ככה אהובה זה קורה. אל תחשבי יותר מדי, יום אחד ודאי נתראה, ונדע שמצאנו זה זו בזכותה של יד המקרה. כל מה שנכון הסתתר מאחור, ולא משנה מה נאמר, לא תהיה דרך משם לחזור, אהובה יהיה מאושר. אז אל תתאמצי מה ללבוש או האם לעשות קרב, כי דברים כאלה אינם חשובים כשמדובר ביד המקרה. ייתכן שמזג האוויר יהיה מחורבן וגם לך, ורעש היום ימלא את המקום שיהיה כנראה מלוכלך. אבל אני מאמין שכל זה זניח, נחיה אהובה ונראה איך למרות הכל דבר גדול מתמלא לו ביד המקרה. תבואי באופן מתוכנן, נשאיר הכל ליד המקרה. כן, זה יכול להתרחש בכל מצב, כי ככה אהובה זה קורה. אל תחשבי יותר מדי, יום אחד ודאי נתראה, ונדע שמצאנו זה זו בזכותה של יד המקרה.